ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. ואנחנו רוצים להגיד תודה ומזל טוב למיכאל אנקרמן. מה שלומך צדיק? ברוך השם, מיכאל התחתן בחתונה בשנית, ברוך השם, בחתונה שמחה יום שישי שעבר. מזל טוב, מזל טוב. אנחנו כאן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת בלק תשפ"ג עם מורן ורבנו רב שמואל אליהו אבר שלי צפת. אני אבי ברמן איתכם כאן באולפן, ואנחנו רוצים להגיד לכם שהיום בערב יהיה לנו תוכנית מיוחדת, שיחה בין הרב שמואל אליהו ושני נכדים שלו. אני התרגשתי, מאוד התרגשתי. כן, אנחנו נאחל לכם האזנה מעולה, נעימה, וניפגש בסוף השעה. תהנו. ערב טוב, כאן דביר אליהו, לידי נמצא הבן דוד שלי ידידיה, שלום ידידיה. שלום דביר. אבי עכשיו נמצא, הרב אבי נמצא בחוץ לארץ, ואנחנו באנו לפה לדבר עם סבא. שלום הרב. שלום שלום. סבא, מה רצית לדבר איתנו היום? אני אספר לכם, אנחנו השבת נקרא פרשת בלק, בלעם, ברכות, כללות, ואתה שואל את עצמך, מה זה ברכות? מה זה ברכות? ברכות שלו, כללות שלו, או ברכות שלנו, להבדיל, כן, שאנחנו מתפללים ומדברים, מה הערך של הברכות? מה החשיבות שלהם? כי אנחנו סך הכל בני אדם, וכדי להתבונן, להבין מה הגודל שלנו, אז קצת כתוב, שאו מרוע מנחם, וראו מי ברא אלה, ולהסתכל על העולם, כן? אם אתה מסתכל על העולם, נגיד על כדור הארץ, אז אני זוכר שפעם טסתי עם סבתא לברזיל, 22 שעות טיסה. אתה פתאום רואה איזה עולם ענק, איזה כדור הארץ ענק. זה לא יומן. טס, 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 אתה בסוף, סך הכל, הצלחת שליש עולם. מפה לברזיל, בערך. כן? היקף כדור הארץ זה משהו כמו כמעט 40 אלף קילומטר. שליש עולם. אתה טס שעות על גבי שעות, אתה יושן, קם, יושן, קם, מתפדל שחרית, מנחה ערבית. כן? ואתה רואה איזה עולם ענק. איזה עולם ענק. אבל כשאתה מסתכל על כדור הארץ, נגיד בתוך רק מערכת השמש, כן? אז אומרים שכדור הארץ, הקוטר שלו זה 13 אלף קילומטר, והקוטר של השמש זה פי, כמעט פי אלף, זה 1,400,000 קילומטר. זאת אומרת, כדור הארץ מול השמש כמעט לא ניכר, ואם אתה מסתכל, אם אתה כאילו בדמיון, מסתכל על כל מערכת השמש, עד פלוטו, כן? אז ואתה מסתכל על כדור הארץ, הוא אולי זה כמו גרגיר אבק. הוא לא באמת גרגיר אבק. הוא כאילו נראה לך מרחוק כמו, אבל הוא באמת ענק כמו שהוא באמת. אז תחשוב מה הגודל של רק מערכת השמש. כן, השמש היא 98.5%, אם אני לא טועה, ממערכת השמש. כן. זאת אומרת, היא ענקית. אז אנחנו כל כך קטנים. עכשיו, מישהו פעם אמר לי שמערכת השמש בתוך כל שביל החלב זה בערך כמו מטבע בתוך כל צפון אמריקה. צפון אמריקה? זה ארצות הברית וקנדה, נכון? כל צפון אמריקה, אלסקה וזה. משהו ענק. תשים מטבע, זה, תחשוב, זה רק שביל החלב. שביל החלב, אומרים שהגודל שלו זה 100,000 שנות אור. כדי להבין את הפרופורציה, אז כדור הארץ, אם אתה מקיף אותו 7 פעמים, זה שנייה אחת של אור. 7.5 פעמים, זה שנייה, 300,000 קילומטר.
אתה מקיף אותו, זה שנייה אחת של אור. זה לא יומן. זה שנייה אחת של אור. אז תחשוב מה זה יום של אור, שעה של אור, דקה של אור, 1,000 שנות אור, 100,000 שנות אור. לא נתפס. זה עצום. עצום. איפה אנחנו נכנסים במקום הזה? חכה, זה... לפני שאתה דן בשאלה, תסתכל רגע על שביל החלב מול כל היקום. הייתי הרבה דעות מה גודלו של היקום. המצמצם ביותר אומר שזה... נדמה לי 43 מיליארד שנות אור. שכל שביל החלב בתוכו זה... נקודה קטנה כזאת, גרגיר אבק. אבל זה לא באמת גרגיר אבק. זה שאתה רואה את זה כמו גרגיר אבק, זה לא, זה באמת נשאר גדול כמו שהוא היה, וכדור הארץ גדול כמו שהיה, ומערכת השמש גדולה כמו שהיה, רק היקום הוא כל כך ענק, אז אתה מצמצם אותו בראש שלך שיתפוס, אבל באמת הוא נשאר ענק. אז איפה אנחנו? אז מה זה בלעם בא לקלל? כלום. איך אפשר להגיד שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא, זה בשביל ישראל שנקראו ראשית? זהו, אז אתה מסתכל, אז בוא נאמר, בהתחלה, באמת, השאלה הראשונה שבאה, אתה אומר, מה אנוש כתזכרנו, ובאדם כתשקדנו. כי יראה שמך, מעשה אצבעותיך. נערך וכוכבים אשר כוננת, התחושה הראשונה היא, מה אנוש כתזכרנו, ובאדם כתשקדנו. כאילו, מה אתה משווה? אתה... אפילו לא גרגיר אבק. נכון? זה גם... זה לא רק בממד של מקום, אלא גם בממד של זמן, שאתה מדבר על, אתה מדבר על יקום, אתה רואה את המרחקים השנות אור, מיליארדים של שנות אור, זה זמן לא נתפס בכלל, נכון? זמן זה 70 שנה של בן אדם. 100 שנה של בן אדם. 1,000 שנה של בן אדם. כלום. זה זמן כל כך מטורף, שאומרים, כל מה שאתה רואה עכשיו, זה מרחק, אתה רואה את שביל החלב, 100,000 שנות אור. אז מה שאתה רואה עכשיו, זה מה שקרה לפני 100,000 שנה. כן. אז באמת יש איזו תחושה של, אוקיי, זה כל אפס. אז אנחנו לא כלום. או הפוך. איך הפוך? כשאתה מסתכל היום, היום יש... מחקר החלל הוא מתפתח, ועדיין אומרים שההתפתחות שלו היא מוגבלת. כשאנחנו אומרים היום, נגיד שהיקום הוא 43 מיליארד שנות אור, ראיתי מישהו כותב 150 מיליארד שנות אור, זה מה שאנחנו מסוגלים לראות. כי אנחנו לא יכולים לראות יותר, מכיוון שהאור לא מספיק להגיע. מי אמר לך שאין יקומים אחרים? מי אמר שיש משהו מעבר, אתה לא יכול לראות מעבר ליקום, אבל יכול שיש, מה זה יכול להיות? כנראה שיש, גם מעבר למה שאתה, אבל בכל מה שאתה יודע ורואה היום, עם כל הטלסקופים שיש היום בחלל, כן? בסופו של דבר, חד משמעית, בשום אחד מכל כוכבי הלכת או השבט שיש, אין חיים. לא ראינו. זאת אומרת, אתה מסתכל נניח למערכת השמש, אתה רואה כוכבים ענקיים יותר, כן? מכדור הארץ. אבל אין בהם חיים, ולא יכולים להיות בהם חיים. ראיתי פעם איזה מחקר שהוא אומר שבכל שביל החלב יש איזה 200 מיליארד שמשות וטריליון כוכבים בערך. אף אחד לא יכול לספור בכלל. חכמים אמרו, הבט מהשמיים מספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, נכון? אז שבחי ספור, לא מדבר על ביקום אתה לא יכול לספור, בשביל החלב אתה לא יכול לספור, בגלקסיה אחת אתה לא יכול לספור, אבל בכל מה שאתה רואה אין חיים, רק פה, רק בכדור הארץ. ובכדור הארץ אתה מסתכל, אז אתה רואה החוכמה האלוקית היא מגיעה לכל נקודה בכדור הארץ. זאת אומרת, זה שאלוקים הוא כל כך גדול,
זה לא אומר שהוא... כדור הארץ בטל ברוב, או בן אדם בטל ברוב, או איזה תא אחד בטל ברוב. כל תא הוא כל כך בחוכמה, כולם בחוכמה עשית. זאת אומרת, זה שהעולם הוא כל כך ענק ואינסופי, זה לא מוריד מהחוכמה האינסופית שיש בתוך כל פרט. באמת שמסתכלים על כל מערכת השמש ומחפשים כוכבים עם, עם סגולה לגדל בתוך המצורים חיים, אז ככל שבודקים, רואים יותר כוכבים, מבינים כמה חוכמה יש יותר בכדור הארץ. עם המעטפת מאוד מסוימת של אחוז פחמן באטמוספירה וכמות חמצן באוויר, ומים חיים שלא קפואים, בכל שאר הכוכבים כל פעם יש בעיה אחרת שגורמת לזה שלא יהיה חיים. ויותר מזה, יש גם מעטפת מגנטית לכדור הארץ שמונעת את כל ה... שתי סוגי קרינות יש. כן, את הקרינות שלא יבוא לפה ו... קרינה מהשמש וקרינה מהחלל. שלא תפגע בנו. זאת אומרת, הקרינה אותי הכרחית לנו, כדי שלא תפגע בנו, יש לנו איזו מעטפת. כל כך הרבה, כל כך הרבה דברים יש בעולם, מאות אלפי שמאפשרים חיים. ואין את זה בשום מקום אחר. זאת אומרת, רגע, כל היקום כולו, הוא בסוף בשביל כדור הארץ. אז פעם שמעתי מישהו, מה הקשר בין הכוכבים לכדור הארץ? חוץ מכוח המשיכה שמקשר את הכל. חוץ מכוח המשיכה שמקשר את הכל. אז ראיתי פעם, זה דבר שהיית כתוב בכמה מקומות, אומר שאנחנו בני כוכבים, פירוש. החומר הראשוני בעולם הוא ממן והליום. ויש בכדור הארץ 100 יסודות. פחמן, חמצן, ברזל וכו', זרחן. הגוף שלנו מורכב, הוא לא יכול לחיות בלי כל היסודות האלה. בלי ברזל אדם לא יכול לחיות, בלי מלך אדם לא יכול לחיות. לכן על זה הדרך, בלי פחמה, בלי חמצה, לא יכול לחיות. כל היסודות האלה הם חיוניים לחיים שלנו. כדי שמימן, שהוא יסוד ראשוני, יהפך להיות ברזל, הוא עובר היתוך בתוך ליבה של כוכבים, שיש שם חום עצום ויש שם... לחץ גדול, ושם היסוד מתהפך. כוכב ניוטרונים. בדיוק. היסוד מתהפך, וכשהכוכב בסופו של דבר עובר, מסיים את תהליך חייו, כן? אז הוא מתפוצץ, וכל החומרים שהיו בתוכו מתפזרים בחלל היקום. כדור הארץ, מכוח המשיכה שלו, ספח אותם. וכך יש בכדור הארץ את כל 100 יסודות שנוצרו בליבות של כוכבים אחרים, ומכוח זה אתה קיים. זאת אומרת, איך אתה קיים היום? מכוח עולמות שהיו ואינם. זה מה שאומרים חז"ל? הקדוש ברוך הוא בנה עולמות ויחיבם? כן, ממש כך. בספר הקבלה זה ממש בעומק כתוב, שהעולם הזה הוא בנוי על רפח ניצוצים מהעולמות שעברו. יש 288 רפח ניצוצים. יש כאילו כוח חיות מהעולמות הקדומים שנמצאים ביסוד העולם הזה, שמכוחם העולם הזה יכול לחיות ולהתקיים. אז זה ביטוי שמופיע בהרבה ספרים, הרבה כמו תראית, שאנחנו בני כוכבים. זאת אומרת, באמת, יש לך היום ידידיה, או דביר, או כל אחד מהמאזינים, הוא צריך תודה ענקית לומר שהחומרים שמרכיבים אותנו, ריבונו של עולם ברא אותם לפני אין ספור שנים. עוד קודם תורת העולם. זה בנוי על הפסוק, והארץ הייתה תוהו ובוהו. ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה. הייתה מה זה הייתה? כאילו לפני כן. אז התורה מספרת לנו מבריאת האדם, מבריאת העולם שאנחנו מכירים אותו, אבל קודם לכן הייתה תוהו ובוהו וחושך פני התהום, זה עולמות של תוהו. מה פירוש עולמות של תוהו? עולמות שבהם לא היה אדם שיכול לברוא ויכול לתקן ולעשות.
וכדי שאדם יוכל להיות ולהתקיים, נבראו עולמות תנועים. זאת אומרת, אתה היום, שיושב כאן בכדור הארץ, תוצר של השקעה אדירה אינסופית. אז אתה צריך להיות... אני רוצה, חייב לומר לכם איזשהו משהו ככה. ככל שאני יותר מתבונן באופן איך שנראה היקום, התפילה נהיית הרבה יותר רצינית. וגם הלימוד תורה נהיה הרבה יותר רציני. זה... וגם אולי יראת השם נהיית יותר רצינית. ואהבת השם נהיית הרבה יותר רצינית. ככל שאתה יותר מתבונן, זה הופך אותך להרבה יותר... עכשיו, זה אפילו מה שתיארת על ההיווצרות של הברזל, זה אפילו עוד יותר מורכב. בהתחלה המדענים חשבו שבאמת כוכב נהיה כבד, עובר תהליך של היתוך, ואז שהוא נהיה כבד מאוד, יש סופרנובה ובאמת מתפוצצים כל החלקים ונהיה סוד של ברזל. אחרי זה הם גילו שזה לא מסביר הכל, צריך יותר מזה. אז כוכבים מסוימים שהם נמצאים, אם אני לא טועה, בין גודל של פי 12 לפי 20 מהשמש, אז הם לא מספיק הם לא מספיק כבדים כדי להפוך להיות חור שחור, אבל לא כבדים, לא מספיק קלים כדי להתפזר, שכל החלקים שלהם יתפזרו, אז הם הופכים לכוכב ניוטרונים, ובכוכב הזה יש תהליכים מטורפים שהם יוצרים את הברזל. בסוף אני לא כל כך בקיח. זאת אומרת שיש פה... יש פה המון, המון תהליכים שאפילו המדענים כל הזמן מגלים, כאילו, הם בטוחים, זהו, עכשיו הבנו איך זה עובד. הברזל נוצר מסופרנובה. אז הם מגלים, לא, זה לא נוצר סופרנובה. יש פה עוד דברים שאנחנו לא מבינים. עוד תהליכי ביניים עד שזה מגיע אלינו. כן. זאת אומרת, יש פה הרבה עולמות שנבנים ונחרבים, ונבנים ונחרבים, עד שהעולם שלנו יכול להיות קיים. זאת אומרת, אנחנו, החיים שלנו הוא תוצר של הרבה מאוד... תהליכים שאפילו יכולים למדוד את הזמן שלהם, כן? באמת, אני חושב ששמעתי אני חושב אפילו מאבא של ידידיה, שהוא דיבר על אחוזי המדענים המאמינים, ומה שהמדענים שעוסקים בפיזיקה ובחקר המציאות, מאמינים באחוזים יותר גבוהים אפילו ממדענים שחוקרים את התנך. 66% המדענים שמאמינים, ועוד 12% מאמינים מדענים שמאמינים במיסטיקה. זה מדהים. אני כאמר זה, באופן אמיתי, כשאתה מתבונן בזה, אחד הדברים הכי פילאים, נניח שאתה מסתכל רק על שביל החלב. שביל החלב, טרילון כוכבים, כן? אבל טרילון כוכבים מסודרים. שביל החלב, כל אחד רואה את המבנה המסודר שלו, נכון? רואים את הזרועות וכו', את ה... את הליבה, אתה מבין את ה... אבל אתה אומר, רגע, טריליון כוכבים, שביניהם יש ענקים כמו השמש, ופי 10 או פי 100 מהשמש, איזה כוח עצום יש בהם, וכולם מרוכזים סביב ציר אחד, שזה איזה סוג של חור שחור או משהו, שהוא יש לו כוח מגנטי כזה גדול, שהוא מסוגל לתפוס מיליארד כוכבים, חלקם במרחק 50 אלף שנות אור. נכון? איזה כוח עצום יש בליבה הזאת, כן? בציר המרכזי. שאתה אומר, שאתה שם לב לזה, ואתה אומר, רגע, האל הגדול, הגיבור והנורא, הגדול פתאום מקבל פרופורציה אחרת. לגמרי. הגיבור מקבל פרופורציה אחרת. דבר רגע, מה זה קריאת ים סוף בשבילו? נכון? כן. ומצד שני, כשאתה מסתכל על הקוטן, אז מישהו פעם אמר לי שבטיפה אחת של מים, יש מיליארד כפול מיליארד, כפול מיליארד 43 אלף מולקולות של... של מים. שכל מולקולה היא מורכבת משני אטומים של מימן ואטום אחד של חמצן. והאינטראקציה ביניהם היא כל כך מדהימה, שהיא יותר מופלאה מהמכשיר הכי חכם שבני אדם יודעים לייצר.
אז כל כך הרבה חוכמה יש בטיפה אחת של מים, שלא לדבר בטיפה אחת של חלב, שלא לדבר, לא לדבר על טיפה אחת של דם, שזה בכלל סופר גאוני, כן? או טיפה אחת של מועל של צמח, כן? שזה זה לא רק מים, יש פה תרכובת שלמה של יצורים, נכון? שזה דבר מדהים. רק לחשוב שתא של בן אדם יש בו כמה מיליארדים, יש כמה מיליארדים בכל תא, ובכל דקה שאנחנו מדברים, 300 מיליון תאים סיימו את תפקידם, ונבראים 300 מיליון תאים חדשים. כל דקה. בכל דקה יש, בכל תא כזה יש DNA, שרק בשביל לקרוא אותו, היו צריכים להשקיע עשרות מיליארדים, בשביל להבין מה כתוב ב-DNA האנושי. אתה אומר, תסתכל מצד אחד על הגודל האינסופי, מצד שני אתה מסתכל על הקוטן. זה מראה את החוכמה שיש בכל דבר. כאילו. אבל זה כן, זה גם מיישב את השאלה ששאלת בהתחלה, מה היינו שתזכרנו. אתה אומר, הגודל לא יוצר איזשהו זלזול בפרט. אתה לא אומר זה בטל ברוב. הפוך ממה שהפילוסוף בכוזרי חושב. כן. זה נכון. אנחנו צריכים לדעת את להבין, יש ביטוי בהלכה שאומר, אדם לא בטל ברוב. זאת אומרת, אדם לא בטל ברוב. יש לך אדם אחד בתוך 60 אנשים. נגיד, הוא יהודי וכולם גויים, אז הוא נהיה גוי כיוון שהוא בטל ב-60. זה כלל אומר שאדם לא בטל ברוב. כל דבר חשוב אפילו באלף לא באתי, לא? זאת אומרת שאנחנו רואים כמה חוכמה הקדוש ברוך הוא שם גם בדברים הקטנים, וכאילו אומר לנו, אז מה זה משנה הגודל? בסופו של דבר, אם הקדוש ברוך הוא אומר שעם ישראל הוא נקרא ראשית ובשבילו נברא העולם, אז זה לא משנה כמה אחוז הוא תופס. לא, אבל זה ברור, אבל לפי זה עכשיו, אחרי שאתה רואה את הגודל ואתה אומר, אם זאת עם ישראל נקרא ראשית, אתה אומר, רגע, זה, אז כל שנייה שלי היא כל כך חשובה, וכל מחשבה שלי היא כל כך חשובה, וכל דיבור וכל עשייה היא כל כך חשובה. במיוחד כשאתה מסתכל על כדור הארץ, ואתה מסתכל, יש נגיד בעולם 8 מיליארד בני אדם. ואתה אומר, מי שכיוון את התרבות האנושית של כל השמונה מיליארד, בסוף זה עם ישראל. מי זה שחינך את השמונה, את כל היקום, את כל כדור הארץ, לא לעבוד אלילים. זה עם ישראל. מי שחינך את כל תושבי כדור הארץ, שיש צלם אלוקים באדם, ועם ישראל, שיש כבוד לבני אדם, שיש משפט צדק, שאי אפשר לעשוק בני אדם. התרבות האנושית בסוף, של כל כדור הארץ, מושפעת עם ישראל, אז מפיל עליך הרבה יותר אחריות. גם רואים עכשיו עם כל הבינה מלאכותית, שהכל הולך לשם. דיברנו עם ינון, פעם אחת בסעודות שבת, שאלנו, איזה עבודות יישארו עכשיו עם הבינה מלאכותית? אז לאט לאט כל האופציות התחילו להיפסל. מה שנשאר בסוף זה עבודת מידות. זה מצוות ועבודת מידות. הכל בסוף ילך לשם. זאת אומרת שהעבודה העיקרית נשארת. זה מה שהגרא כותב, שעיקר העבודה של האדם זה מידות. זאת אומרת, יותר קל לאדם ללמוד את כל התורה כולה, מאשר לתקן מידה אחת. זה ביטוי כזה, חומרים בשם הגרא. וזה מובן עכשיו יותר. זאת אומרת, בסוף השאלה היא לא מה אתה לומד, אלא מה זה משנה אותך. איך זה עושה אותך יותר טוב. זאת אומרת, התורה שבעל פה שבדבר היא הרבה יותר משמעותית מהתורה שבכתב. כאילו, חביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה. קשה לומר דבר כזה, זאת אומרת, דברי סופרים יותר מדברי תורה. עיקר דברי התורה נאמרו כדי שאנחנו בסוף נגדל, נשתנה, נהיה יותר טובים, נהיה יותר
ועל תיקון המידות שלנו בעצם העולם נותר, העולם עומד. לכן ההמשך של הפסוק שמה, מה אינוף כתזכרנו בן אדם כתפקדנו, ותחסרור מעט מאלוקים, וכבוד והדר תיאטרו, כל שעת תחת רגליו, נכון? הקדוש ברוך הוא אומר, אני בראתי אתכם בצלם אלוקים, נתתי בכם משהו מהאינסוף האלוקי. זה הביטוי. קיבלתם משהו מיוחד. משהו מהגודל הגדול הזה. זה פלא גדול שיש לאדם את האינסוף האלוקי. זה משהו מוביל, אתה חושב על זה. זה דבר שהעולם לא הבין. העולם לא הבין את זה, והתייחסו לבני אדם כמו דגי הים, נכון? שהמצרים זורקים ילדים ליאור, והרומאים זורקים בני אדם לקרקסים, שהתערפו לחיות טרף, או צולבים אותם באכזריות. לא רק הרומאים, גם אתה רואה היום את הרוסים, שפותחים סכר ומטבעים כפרים שלמים. נכון? בלי למצמץ. הם לא מתייחסים, הם לא רואים כל אדם כצלם אלוקים. זה בעיה, ואנחנו תפקידנו להסביר לעולם כולו, כל אדם הוא צלם אלוקים. אנחנו רואים גם יותר קרוב בתוך הארץ, שיש כאלה שלא יהודים שמתייחסים בצורה מזלזלת לחיי אדם. כן. משחקים עם ראשים. גם בתוכם פנימה. בתוך הפנימה. לצערנו גם זה משפיע כלפינו, כל הרצחנות שלהם. אבל תראה מה הם עושים אחד לפני בלבנון, ומה עושים אחד לפני בסוריה, ומה הם עושים אחד לפני בתוך הכפרים שלהם. ותפקידנו ללמד את העולם, שכל העולם הוא נברא בצלם אלוקים. זה דבר מאוד משמעותי. יש דבר נורא פלאי, שאני זוכר שלמדתי אותו, מאוד התפלאתי, בהקשר למה שדיברנו על היקום. יש גמרא שמתארת את גודל היקום. מכירים את הגמרא הזאת? איזה גמרא? חגיגה? אתה אומר, ציון, השם שכחני. תשכח אישה עולה, מרחם בלתנה, גם אני... אז הגמרא אומרת, איך את אומרת שכחתני? ולא בראתי בעולם, אז גמרא יש שם תיאור בגמרא. אתה יכול, יש בגמרא, כתוב בגמרא שיש נדמה לי כמות של, הגמרא שם עושה חשבון של מאות מיליארדים של כוכבים. עכשיו ראיתי פעם, נדמה לי שהמלבים כותב, שבימיהם, עשו חשבון שיש 2,500 כוכבים. כי זה מה שהם ראו. זה מה שנראה בעיני בשר. והתורה אומרת, אם תוכל לספור אותם, אם בכלל אפשר לספור את מספר הכוכבים, אפשר בכלל לספור את מספר הכוכבים. כן? אז דבר פלא. זאת אומרת, איך חכמנו ידעו שיש כל כך הרבה כוכבים? זה דבר פלא. כן, איינשטיין לפני כמה... לפני כמה זמן, אז הוא... בזמנו הוא הלך אל... הוא לא האמין שיש עוד גלקסיות, הוא היה צריך לראות את זה בטלסקופ. הוא לא, יש טלסקופ, רואים, יש שם הוכחה שיש עוד גלקסיות, אז הוא הגיע ובדק. כן. כאילו זה... כשאתה נמצא בכדור הארץ, אתה לא... אתה צריך הרבה חוכמה. יש היום טלסקופים שהם יכולים לראות את ה... האבל ואחרים, שבאמצעותם אתה יכול לראות מה שאתה לא יכול לראות מכדור הארץ. אבל חכמים, איך הם ידעו? איך הם ידעו לדעת כל כך הרבה כוכבים? גם יש פסוק, ראית הגמרא אומרת שיש כוכבי אור וכוכבי חושך. זאת אומרת, כוכבים מהירים וכוכבים שאינם מהירים. הרי כוכב שלא מהיר, אתה לא יכול לראות אותו בכלל. מה שאנחנו רואים זה רק או גלקסיות שלמות או שמשות ענקיות. כן? ויש אפילו, יש גם כוכבים שהם בכלל לא מהירים, חורים שחורים. חורים שחורים. אני לא יודע אם הם נכנסים תחת ההגדרה של כוכב, אבל... כן. לא, יש כוכבים לא מהירים.
כן, סתם פלנטה. אנחנו לא מהירים. נכון. אז הגמרא אומרת, יש כוכבי אור ויש כוכבי חושך. ואף פעם, זה, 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 זה גילוי מדעי מרעיש. כי בעולם לא היו מודעים בכלל לעובדה שיש מושג שנקרא כוכב לא מהיר. זאת אומרת, יש, כל הכוכבים מהירים, ויש כוכבים שלא מהירים. פתאום, רגע, זה לא, לא ברור בכלל. יש לך, יש בעולם. אבל יש דבר יותר, יותר מרתק. זאת אומרת, כל פעם שהתורה מדברת על גאולה, או הנביאים מדברים על גאולה, הם אומרים לך, תתבונן ביקום. תמיד. זה מתחיל מאברהם, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה רוצה להבין מה זה עם ישראל? תרים את הראש, תסתכל לשמיים. אז תבין מה זה עם ישראל. נכון? כך הוא אומר לו, הבט נא שמיים וספור הכוכבים, תוכל לספור אותם, כה יהיה זריך. עכשיו יש גם כן, אותו דבר יש בתהילים. אני כל פעם שאני קורא את המזמור הזה, אני חושב על זה מחדש. כי טוב זה אמרה עלינו, הללויה כי טוב זה אמרה עלינו, כי נהיה מנבא תהילה, בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור הלב ומחבש לעצמתם, ברור. בונה ירושלים זה בא עם קיבוץ גלויות, נכון? זה גם בא עם שמחה, רופא לשבור הלב ומחבש לעצמתם, נכון? כן? כן. וזה גם בא עם... מונה מספר לכוכבים. מונה מספר לכוכבים. לכולם שמות יקרא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, כל הכוכבים יש להם מספר מדויק. זה לא מה שיצא יצא. ולכל אחד יש שם. אנחנו קוראים לזה A300, A400, A500, נכון? אין לנו שם. כאילו, אנחנו לא יודעים להסביר את המשמעות של כל כוכב ומה המטרה שלו ומה הייעוד שלו ומה התועלת שלו. זה למעלה מבינתנו, נכון? אין לנו אפשרות. לא יכולים. כן, לתבונתו אין מספר, אבל הוא, לכולם, שמות יקרא. נכון? איך זה קשור לבוני אופניים השם מתחי ישראל לכנס? התשובה, אני חושב, זה שגאולה זה לא רק בניין ירושלים. עיקר הגאולה זה מלאה הארץ דעה את השם. ואתה לא יכול לדעת את השם אם אתה לא... לא מקיים שאו מרו מנחם, וראו מי ברא אלה, המוציא במספר צבאם, לכולם בשם יקרא, מרוב עונים והם יזכוח, איש לא נדע. זה פסוק בישעיהו, בפרק המפורסם של נחמו נחמו עמי, נכון? נחמו נחמו עמי, שזה מדבר על בניין ירושלים, נכון? אז בפרק הזה אומר לך ישעיהו, אתה רוצה להבין מה זה גאולה? זה לא רק קיבוץ גלויות, רק בניין ירושלים. זה שאתה מרים את הראש, אתה מסתכל על היקום, אתה מבין מה זה השם, קצת, כן, אתה מבין יותר, לא, לגמרי אי אפשר, אתה פתאום תופס את הגודל, אתה תופס את העוצמה, אתה תופס שכל זה בסוף קשור אליך, אתה לא בטל ברוב, הגודל הזה מופיע בך, העוצמה הזאת מופיעה בך, זה חלק מרכזי, אולי יסודי, בתהליך הגאולה. אפשר לנסות לצמצם את זה קצת יותר? כן. אחרי שאנחנו רואים את המיוחדות שיש לכדור הארץ בשאר העולם, בכדור הארץ, באמת אפשר לראות גם שיש מיוחדות ספציפית למדבר, לבני אנוש. איפה אנחנו שמים לב למיוחדות של עם ישראל מבחינה הזאת? אנחנו רואים את כל הצמצום הזה, ובפועל, אנחנו לא רואים את המיוחדות של עם ישראל בטבע עצמו. לכאורה. לכאורה. מה פה שלא רואים? בין שאר הכדורי לכת לכדור הארץ, אז באמת אנחנו רואים שיש הבדל. בכדור הארץ אפשר לגדול חיים, יש מים זורמים. בתוך כדור הארץ, בין נמר לבני אדם, אנחנו רואים שיש תבונה. אבל בין בני אדם לעם ישראל, אי אפשר לראות לכאורה את ההבדל בעיניים. אבל זאת, בסוף אמור להיות מצב שבו כל האומות
הם מכירים את השם כמו עם ישראל. כי אז זה הפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם השם השם, ועובדו שכם אחד. הגמרא לומדת מזה, נושא מאוד חשוב. יש שאלה האם לעתיד לבוא הגויים ישמרו שבע מצוות לנוח, או תרי"ג מצוות. הגמרא דנה בשאלה הזאת. ומכאן היא לומדת שהם ישמרו תרי"ג מצוות. ולא רק שבע מצוות לנוח. שבע מצוות זה זמני. בסוף, שכם אחד. זאת אומרת, בסוף, בני בחורי ישראל, עם ישראל הוא בני בחורי, אבל כל העולם הוא בנים של הקדוש ברוך הוא. כן. תתבונן בתפילת שחרית, אתה תראה שזה מופיע בתפילת שחרית הרבה מאוד פעמים. והיה השם למלך על כל הארץ. אז ההבדל הוא לא הבדל מהותי, אלא הבדל זמני. זאת אומרת, עכשיו עם ישראל הוא מעל כל העולם, כי הוא הולך בדרך של השם, אבל הנה חינמי, לעתיד לבוא כולם... לעתיד לבוא, אז כן, אשפוך רוחי על כל בשר, כתוב. השם הלך תגלרת, ישמחו עם רבים. זה גם לפי הכוזרי, לפי הכוזרי נראה שעם ישראל הוא מין שישי, זה משהו אחר. מין שישי בשלב הזה, כשהגויים מקריבים קורבן את הילדים שלהם, ומזורקים אנשים לקרקס שיתרפו אותם, אז זה עולם אחר. אבל באמת, הקדוש ברוך הוא ברא את כל בני אדם בצלם אלוקים. אבל גם גר אצל הכוזרי, הוא לא מגיע למעלת ישראל. בדור הראשון, אבל בדור השני, שהוא מתחתן, אז הוא הופך להיות חלק מעם ישראל. זאת אומרת, יש בסוף, יש בסוף מצב שבו, שוב, שכם אחד, נשאר בני בחורי, נשאר, אבל יש בנים אחרים, שהם לא בנים בחורים. אז הבני בחורי הוא הראשון שמגלה את שם השם, וקורא בשם השם, ומלמד את שם השם בכל העולם כולו. אבל בסוף, הפוך אל העמים, כולם שפה ברורה לקרוא בשם השם, ונערו עליו כל הגויים, שכל הגויים נוערים לירושלים, לבית המקדש, ללמוד ויורנו בדרכה ונלכה באורחותיו. והתפקיד שלנו זה להביא לזה? בדיוק. או קודם כל להביא לזה שאנחנו? מה הכי דחוף שנפעל בו? או שזה שני מישורים? זה שני מישורים שיש להם כמובן סדר. זה קודם כל אתה אומר, קודם כל אני מלמד בתוכי, בתוכנו. אבל זה ודאי לחלוטין שאנחנו צריכים גם ללמד אותם. זה תפקידנו. שזה פסוק בזכריה שמדבר על כך שלעתיד לבוא, החזיקו 10 אנשים בכל שנות הגויים בכנף איש יהודי, ויגידו... אלוקים עמכם. כן, שמענו אלוקים עמכם. אז הגמרא אומרת, מה זה החזיקו 10 אנשים בכל שנות הגויים? בפשט, פעם אמר לי, זה כומר הזה, אמר לי זה. יבואו 10 אנשים, יתפסו לך בבגד. לא רציתי להגיד לו מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, 10 אנשים מכל לשונות, יש לך 70 לשונות. 10 מכל 70 לשון זה 700. יש לך 4 כנפות, אז זה 2,800. איך הגמרא אומרת? זה באמת, ישמעת אהב. לא משנה, זה עומק, עומק, עומק הפסוק. אבל ההבנה היא, אנחנו רוצים להבין שיש פה איזה דבר גדול. יש פה דבר גדול שאנחנו... יש לנו, כעם ישראל, שאתה מתבונן, אתה אומר, שליחות מיוחדת ביקום. זאת אומרת, אם כדור הארץ הוא המיוחד מכל הכוכבים ביקום, בכדור הארץ האדם הוא המיוחד מכל היצורים, ובני האדם המיוחד מכולם זה עם ישראל, אז אתה אומר, רגע, מה, אז אני פה באיזה מקום נמצא ביקום הזה? מה, זה רציני? זה אחראי, זה משימה גדולה. זה מחייב אותי את... אני אומר, לכן אמרתי לכם בהתחלה, שככל שאתה מסתכל יותר על היקום, התפילה שלך נהיית אחרת, והתורה שלך נהיית אחרת, וגם בין לבין נהיה אחר. כל רגע, גם האוכל שלך נהיה אחר. לא? כן. מה זה עושה לכם? השעה הזאת, שאנחנו כבר הולכים לקראת סיומה. יותר מדי אחריות. אבל משמחת. משמח. מה לך, הייתי דיר? זה מטורף, זה לא... אני... אפשר לתפוס את זה בכלל. זה... עולם ש... כל פעם שאתה חושב שהבנת משהו, המדענים, פריצה הדרך, הבנו את כוח המשיכה, לא, כלום לא הבנת. עכשיו יצא נוסח אפילו יותר כולל לכוח המשיכה.
כאילו כל פעם, כל פעם שאתה חושב שבנת, הגודל הוא בלתי נתפס. כל זה בשביל עם ישראל. זה לא, הכל בשבילו. אבל תפקידנו בעם ישראל הוא להיות עם זו יצרתי לי, תלתי יספרו, עם שפוקח את העיניים לעולם. כמו אח בכור, שמדריך את האחים שלו אחרים. כמובן יש לצערנו, יש כאלה שלא רוצים להתפקח. זה סוג של עמלק, כאלה של עמים שמתנגדים, שמלחמים בזה. אבל פעם שאלתי את עצמי, מה הרוב? הרוב זה המלכים או הרוב זה הטובים? אז יש פסוק. השם הלך, תגיע לארץ, ישמחו עמים רבים. השמחים זה הרוב. הם השמחים. כן. הם השמחים. זה היה הדבר המשמעותי. אשרינו, נטוב חלקנו. קצת למדנו היום להבין את גודל העולם ואת החסד העצום שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, שהוא נתן לנו לראות את כל זה. לפי דעתי זה הפירוש, המילה נורא. גדול, קצת הבנו היום יותר קצת מה זה גדול. גיבור, גם קצת הבנו יותר מה זה גיבור. נורא זה נראה, נכון? כשיעקב רואה את הגודל הזה, נכון? את הסולם, את הסולם. הוא צבר את הבא שהוא מגיע השמיים, הוא רואה את החיבור, יש לו טיפה תובנה באינסוף. מה נורא המקום הזה? אז הוא אומר, מה נורא המקום הזה? מה נורא זה כמובן, מה נראה? ממילא זה מפיל עלינו סוג של מורה, לא מורה שהופך אותנו למשבט אותנו, להפך, מורה שיראה את הרוממות, מרומם אותנו. ולוואי נזכה לחוש כל הזמן את גם את הגודל, גם את הגבורה, וגם את גם לראות את זה כל הזמן. תודה רבה לכם, ברוכים תהיו. שלום שלום. תודה רבה, שלום. שבת שלום. שובי, שובי נפשי למנוחייכי, כי השם גמל עלייכי, כי השם גמל עלייכי, יקרה מעיקר יוצרך לכוחה, קומי כי לא זאת המנוחה, האורחה קחי לך ארוחה, את לעשות חפץ או שייכי. הנה אני תושב ככל אבותיי, וחצל עובר יתר שנותיי. אם לא עכשיו, אמרי מתי, תפדי משחת חייכי. שובי נפשי למנוחייכי, כי השם גמל עלייכי, כי השם גמל עלייכי. כן, אין ספק, מקסים, מקסים. אם היינו יכולים להתפלל על כך, שבעזרת השם כל סבא יהיה לו ככה יכולת לשבת עם נכדיו ונכדותיו, וכל סבתא עם נכדותיה ונכדיה, ובאמת לדבר על סוגיות כל כך מהותיות לעם ישראל, כל כך חשובות, של העברת המסורת והתורה לדור הבא. תודה רבה מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, שאתה מראה לנו את הדרך של העברת המסורת. תודה שאתה מדבר איתנו על דברים כל כך חשובים ונפלאים. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את השידור של אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת בלק תשפ"ג, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר, כמו כל יום שישי, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל בשעה 12 בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, בשאלות ותשובות. תודה רבה לכם, לילה טוב.